חזרנו, הפעם על המסלול הטיפולי. אז בשאלה של האם לדווח, אנחנו הבנו כבר כמה הדיווח הוא חשוב, לא רק כדי לעצור את הפגיעה, אלא כדי לייצר תחושה של סדר פנימי. הדבר הכי חשוב הוא לדאוג ל-well-being של הנפגעת או הנפגע. וזה צריך להיות המצפן שלנו בכל פעם שאנחנו הולכים לאיבוד בכאוס של הפגיעה. מה טוב לנפגעת או לנפגע? אם תתייעצו עם קווי הסיוע לגבי פגיעה בילדים, פיזית, רגשית או מינית, הם יכווינו אתכם למרכזי ההגנה לילדים ונוער. יש בארץ 8 מרכזים כאלה, והם בעצם התחנה הראשונה לנפגעים. יש שם מגוון אנשים מקצוע שיכשרו ספציפית לעבודה עם ילדים, ויעשו כל מה שהם יוכלו כדי לעזור לילדים שלכם. מהיכרות אישית, אני יודעת להגיד לכם שממש אכפת להם. הרגישות שלהם באה לידי ביטוי בכך שאם יהיה צורך בחקירה, הילד יחקר עד גיל 14 על ידי עובד סוציאלי חוקר ולא על ידי משטרה. ובני נוער בגילאי 14 עד 18 יחקרו על ידי חוקר מטעם המשטרה, אבל ללא מדים ובאווירה מאוד מכילה לילד. בנוסף, מתחת לגיל 14 החוקרת לרוב היא זו שתלך להעיד במשפט עם החקירה המצולמת במקום הילד כדי פשוט למנוע ממנו טראומה נוספת. עוד דבר שמרגיע? ביחס ליכולת של מרכזי הגנה לסייע במקרים של פגיעה מינית בין החיים במשפחה או בין תלמידים במסגרת החינוכית, היא היכולת שלהם, יחד עם הרווחה, לקבל החלטה שלא להעביר דיווח למשטרה, למרות שיש חובת דיווח, ולהעדיף במקרים מסוימים להפעיל מנגנון שמאפשר טיפול לנפגעים ללא פתיחת הליך פלילי. התקשרתם למרכז ההגנה. שם יענה לכם איש מקצוע שקודם כל יברר אתכם את כל הפרטים ויפרוס בפניכם את כל האפשרויות שעומדות בפניכם. לפעמים יספיק רק מידע בטלפון, אבל במקרים שבהם יש חשד אמיתי שהילד נפגע, יזמינו אתכם לפגישה במרכז או יפנו אתכם לשירותי הרווחה באזור המגורים שלכם. במרכז ההגנה יעשו את הערכה הראשונית לגבי הפגיעה ויחליטו מה דחיפות ההתערבות. אם יגידו לכם שנדרשת חקירת ילדים, היא לא תמיד תהיה מיידית. טוב שתקבלו ליווי במקביל מקו סיוע, כי לפעמים נצטרך לחכות עד לחקירה. מה שהופך את הנוכחות של מתנדבות קו הסיוע למשמעותית ביותר. המתנדבות בקווי הסיוע מלוות את המשפחות ולעיתים קרובות נעשות משמעותיות מאוד לאורך התהליך. בהגעה למרכז ההגנה, כל הערכה, ואם יש צורך אז גם החקירה, מתבצעים לרוב בפעם אחת, ואין צורך לבוא שוב. אז ההמלצה שלנו היא להגיע למרכזי ההגנה לאחר תיאום איתם, אבל אפשר גם לפנות ישירות ללשכת הרווחה או למוקד המשטרה. אם לא מגיעים למרכז ההגנה, אלא פונים לרווחה או למשטרה, החקירה תיערך במשרד חקירות ילדים או במקום אחר שיוחלט. החקירה הזו עלולה להיות רגע מאוד משמעותי, אבל גם מלחיץ עבור הילדים ועבורנו, והיא מתבצעת ללא נוכחות ההורים בחדר. אז איך כדאי להכין את הילדים למפגש הזה עם חוקרת הילדים? חשוב להסביר לילדה שאנחנו נחכה לה מחוץ לחדר, והיא תיפגש עם מישהי שהמומחיות שלה זה לדבר עם ילדים שנפגעו, שתוכל לעזור ושכדאי לספר לה כמה שיותר. התיווך שלכם כהורים והשדר שאתם בעצמכם סומכים על חוקרת הילדים יעזרו לילדים לתת אמון ולהיפתח. במרכז ההגנה יוכלו להדריך אתכם בעניין. אני ממש מקווה שהילד ייפתח ויספר, אבל יש מקרים שכל מיני סיבות שהילד לא רוצה לשתף פעולה. זה מתסכל, זה קשה, אבל תזכרו ששיתוף מצריך בשלות, ויכול להיות שהילד צריך לעבור עוד תקופה עד שהוא יספר. במקרים כאלה, תגיבו באמפתיה, כי באמת זה קשה לספר, ותציעו לחזור לחקירה במרכז ההגנה מאוחר יותר, שהם מוכנים יותר. שמחו על עצמכם, אבל גם על הילדים שלכם. אם הם לא מוכנים לשתף עכשיו, אולי יש לזה סיבה. תמשיכו לעודד אותם, לספר לכם, גם אם לא לחוקרים בשלב הזה. תישארו בצד שלהם, תחזקו את תחושת המסוגלות שלהם ותעודדו אותם לומר לכם מתי הם כן מרגישים בשלים. כשנחשפת פגיעה מינית בילדה או בילד, מרכז ההגנה יפנה אתכם להמשך טיפול במרכזים ייעודיים מוסמכים. בפגיעות מסוג אחר, כמו פגיעה פיזית, רגשית או הזנחה, יפנו אתכם להמשך טיפול של עו"ס חוק נוער בלשכת הרווחה באזור המגורים של המשפחה. והיא תפנה למסגרת טיפולית מתאימה, למשל מרכזים לאלימות במשפחה או מרכז הורים וילדים. כמובן שהטיפול יכלול גם הדרכת הורים, כי אתם חייבים להבין את התהליך ולקחת בו חלק פעיל. אז מה טיפול עושה בעצם? טיפול עושה סדר בנפש. זה כולל יצירת אמון ושיתוף במה שקרה, הכרה בפגיעה, לגיטימציה לכאב ולאובדן, הורדת אשמה, חיבור לכוחות פנימיים ולנוכחות של סביבה תומכת, ובסוף, תחושה של משמעות. לא כל ילד שחווה פגיעה יסבול בהכרח מפוסט טראומה. ככל שהטיפול יהיה טוב יותר וסמוך יותר לפגיעה,
ככה סיכויי ההחלמה היו יותר טובים, ונוכל למנוע מסימפטומים להתקבע כהפרעות רגשיות. התהליך הטיפולי הראשוני יכול להיות קצר או ארוך, אך הפגיעה יכולה לחזור כחוויה פנימית שוב ושוב לאורך נקודות משמעותיות בחיים, ואז יהיה נכון לחזור שוב לטיפול. חשוב לדעת שיש מצבים בהם טיפול עלול לייצר רגרסיה. בעיקר בפגיעות מתמשכות, כשהילדה או הילד כבר פיתחו מנגנוני הגנה שיעזרו להם לשרוד, והחשיפה שלהם יכולה לאיים עליהם, או לזעזע את היציבות שהם הורגלו בה. במקרים כאלה, גם במקרים כאלה, מומלץ להתייעץ ולקבל סיוע מקצועי. חשוב מאוד להגיע לטיפול מקצועי של איש או אשת מקצוע שיתמחו בתחום הפגיעה המינית, פיזית, רגשית והזנחה. כמו שאמרנו, יש מרכזים מוסמכים ששירותי הרווחה בקהילה או מרכזי ההגנה מפנים אליהם. להורים שמחפשים טיפול פרטי ויש אפשרות לקבל הפנייה למטפלים מקצועיים דרך קווי הסיוע השונים, אנחנו ממליצים לכם לוודא את המקצועיות של מטפל פוטנציאלי. אז הנה טיפ טוב שנוכל לתת לכם. מטפל מקצועי קודם כל יברר האם המקרה מחויב בדיווח או לא. כמובן שגם בטיפול פרטי חשוב שאנחנו ההורים נהיה מעורבים, מעודכנים ופעילים, ולכן חשוב שאנחנו ניפגש אחת לחודש להדרכת הורים שתתקיים במקביל לטיפול של הילד. אמון ומוכנות להיפתח הם הבסיס לטיפול יעיל. מצד שני, חשוב לדעת שלפעמים זה לוקח זמן לבסס קשר טיפולי, ולפעמים הרבה מאוד זמן. קורה שלפני תחילת הטיפול תופיע התנגדות. חשוב לברר עם המטפל אם ההתנגדות הזאת היא טבעית לתהליך הטיפול וצריך להתגבר עליה, או אם מדובר במעצור משמעותי יותר שמבקש ברור נוסף. וכמו תמיד, כשאתם לא בטוחים, כדאי לכם להתייעץ עם גורמי המקצוע שמלווים אתכם. בפרק הבא נדבר על התהליך המשפטי.